הרב של הזמרים, אני קורא לו, חבר טוב שלי, ירון אילן, איש הטברנה, אנחנו חברים מאוד טובים. אנחנו חברים, חברים בנפש. הוא אמר לי, אני מסכים איתכם הכל, רבי רונן, דבר אחד קשה לי, לא כל דבר בחיים זה ככה, מצווה גוררת מצווה, ואמרתי לו, ירון, אהוב שלי, כל מצווה קטנה תביא מצווה אחריה, ואפילו עבירה קטנה תביא עבירה אחריה. אתה רוצה הוכחה? אמר לי, כן. אמרתי לו, קח הוכחה קטנה. אני ואתה חילונים, היינו לפני 12 שנה, תחשוב שאנחנו עדיין חילונים. נוסעים לרשב"י, שאפילו ראש הממשלה היה שם אתמול. חילונים גמורים, אני ואתה. כיפה נשים, זה כיסוי על הראש, זו מצווה, הלכה, בשולחן ערוך, אור החיים. נשים, כן. השתתחות על קברי צדיקים, זו מצווה גדולה, מצווה גדולה. אבותינו השתתחו, זו מצווה גדולה, כן. אמרתי, אתה רואה? תראה, רק נסענו לרשב"י. בזמן שנשתתח, קופת צדקה יש שם, נכון? נשים צדקה, אני ואתה, אמר לי ברור. אמרתי לו, יבוא איזה אדם, יגיד לך לשבת, ניתן לו חסד, כן. תראה, כיפה, צדיקים, חסד, צדקה, לא גמרנו. אני ואתה אוהבים לאכול, רעבים. למטה יש פיצה, לא נלך לאכול, נוכל, נכון? כולם עושים נטילת ידיים, דתיים, ברסלבים, לא ננטול? ננטול. אחרי סיימנו לאכול, כולם ברכת המזון, לא יודע מה זה ברכת, לא יודע, נעשה ברכת המזון, נעשה. אפילו בעמידה, אם נשתר, נעשה. אמרתי לו, ראית מצווה גררה מצווה, אמר לי, מסכים איתך, אבל בעברה עברה, איך רבינו? אמר, תראה מה זה. התורה אומרת, ישראל גבוהה מן כל הארצות. ואנחנו יודעים, בתכלס שים המלח הוא המקום הכי נמוך, הוא נמצא בארץ. יציאה מירושלים כתוב, קו המים. עוד כמה מטרים, המקום הכי נמוך בישראל. אז איך הגמרא כותבת, המקום הכי גבוה? כי הגבוה רוחני, לא גשמי. ברור שטורונטו, קנדה, אברסט, גבוה מישראל וירושלים. אבל כשאנחנו הולכים לירושלים, מה אנחנו אומרים? בוא נעלה לירושלים. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. כשאדם יורד לים, מה אומרים? בוא נרד לים. וכשאדם נוסע לאילת, מה אומרים? בוא נרד לאילת. אמרתי לו, ירידה לאילת, מחלוקת, אם זה חלק מארץ או לא, אבל ירידה לאילת, אם אתה לא גר שם, בדרך כלל למה נוסעים? עבירה, נכון? אז תראה, ירידה לאילת, כבר נסעת, קירת, מירון, עלייה, אילת ירידה, עבירה. ילד בן 18 הולך לאילת עם חברים, שותים קצת, משתכרים, עבירה או לא? אמר לי עבירה. אמרתי, ראית, ירידה, מהירידה, שתייה, עולה, סטלה לראש, אחר כך, עוד מהעבירה. אחרי זה יורדים לבריכה עם כל החברות והבחורות, עוד עבירה, כולם בגדי ים, ערומים, ערומות, עוד עבירה, ובסוף אתה רואה 30 בחורים מנוולים עומדים לאנוס ילדה בת 16 וחצי. זה התחיל מעבירה קטנה, עוד עבירה ועוד עבירה, זה גורר עבירה. הוא שתק, הוא אמר לי, מסכים איתך.